שלום, הסרטון הבא הוא במכפלה וקטורית, זה יהיה איזשהו מבוא, בוא נראה את התרגיל, אז איך עושים מכפלה וקטורית? מה זה מכפלה וקטורית? אז אם נתונים משני וקטורים, U ו-B, המכפלה הוקטורית שלהם, אני אסתכל על שתי גישות. גישה ראשונה, אם הם נתונים כבר, אז המכפלה הוקטורית זה פשוט הדטרמיננטה, שבשורה הראשונה אנחנו מכניסים ב-I, J ו-K, I אני מזכיר לכם, זה 1, 0, 0, זה וקטור, J זה הוקטור 0, 1, 0, ו-K זה הוקטור 0, 0, 1. אוקיי, אז פה יש לי וקטורי, פה יש לי, אני לוקח את הקורדינטות של U, וכאן אני לוקח את הקורדינטות של V, לפי הסדרים פה U ראשון, אז U בשורה השנייה, ועם V שני, אז הוא בשורה השלישית, והפוך עם זה. ופותח את הדטרמיננטה, כן? יצא לכם I כפול, כן? זה פיתוח לפי שורה הראשונה, פלוס מינוס פלוס, זה מה שנקבל. דטרמיננטות, שבגלל שזה וקטור עם I, J ו-K, זה איזשהו קונס, איך לא לזכור את הנוסחה הזאת, אז זה פשוט יגיד לי את הדבר הבא, שבשורה הראשונה, בקורדינטה הראשונה ייכנס לי הדטרמיננטה הזאת, המספר שיוצא בדטרמיננטה הזאת, בקורדינטה השנייה ייכנס לי הדטרמיננטה הזאת, ובקורדינטה השלישית ייכנס לי הדטרמיננטה הזאת, אז יצא לי פה וקטור מהמכפלה הוקטורית. זאת גישה אחת. גישה שנייה היא, אוקיי, אני אמרתי מכפלה וקטורית, זה מכפלה שנותנת וקטורית וקטור. כן, אמרנו, גם יצא לנו פה וקטור. אז וקטור, אני מזכיר, אפשר לייצג על ידי כיוון, ואפשר לייצג על ידי כיוון וגודל. אז בואו אני אגיד לכם מה הכיוון של המכפלה הוקטורית ומה הגודל. אז בואו נתחיל עם הכיוון. אז המכפלה הוקטורית זה וקטור, הכיוון שהכיוון שלו הוא קודם כל שהוא מונח גם ל-U וגם ל-V, זאת אומרת וגם למישור שנוצר על ידם, כן? תמיד מונחת למישור שיוצרים שני וקטורים המעורבים במכפלה. זאת אומרת, המכפלה הוקטורית זה וקטור, סליחה, שהוא גם מונח ל-U וגם מונח ל-V, גם מונח לכל המישור שנוצר על ידם. אבל עדיין כשאתה אומר מונח, זה יכול להיות מונח ככה, זה יכול להיות מונח ככה. איך אני מחליט אם הוקטור שמונח הוא למעלה או למטה? אז התשובה היא לפי חוק היד הימנית. מה זאת אומרת? תסתכלו על הסרטוט הזה. אם אני הולך מ-U ל-V ככה, אז אני שם את האצבעות, מקפל אותם, את ארבע האצבעות, ואז זה אומר לי שהאצבע האגודל תצביע למעלה. אז זה יהיה מונח, כמו שאמרנו, זה מונח גם ל-U וגם ל-V, כלפי מעלה. אם זה היה מ-U ול-V בכיוון הזה, אז תקפלו את האצבעות ותשימו את ה... תראו לאן האגודל מצפיעה. תעשו כן, תקפלו את האצבעות ככה שיצביעו מ-U ל-V. אם זה היה U פה וכאן היה V, והייתם מקפלים את האצבעות מ-U ל-V, אז הייתם רואים שהאגודל מצפיעה למטה. אז לפי חוק היד הימנית, אתם מחליטים אם אנחנו למעלה או אנחנו למטה. אבל בכל מקרה, הכי חשוב, עזבו בינתיים למעלה או למטה. המכפלה הוקטורית זה וקטור שמונח גם ל-U, גם ל-V, ובעצם גם למישור שנוצר על ידם, והגודל שלו, או האורך של המכפלה הוקטורית, זה השטח של המקבילית שנוצרת על ידי U ו-V. זאת אומרת, נניח יש לי פה U ו-V, הם יוצרים לי מקבילית, המכפלה הוקטורית זה וקטור שהגודל שלו זה פשוט השטח של המקבילית הזאת, שזה בעצם אומר שזה U כפול V כפול סינוס הזווית, הזווית בין U ל-V. זהו, אז נתנו שתי גישות להסתכל על המכפלה הוקטורית, ובואו נתחיל לראות תרגילים ונראה לאן זה הולך. בהצלחה!